כאן מוקד בני עקיבא שלום. להלן מערכת לניתוב שיחות. מאיזה שבט אתה מעוניין לקבל שירות? לנבטים וניצנים הקש 1, למעלות ומעפילים הקש 2, למורשה הקש 0, ליובל הקש 4, לצוות הקש 5, להרועה הקש 6. בחרת בהרועה, נציג מיד מתפנה. הרועה שולטים, הרועה שולטים, הרועה שולטים, הרועה שולטים, הרועה שולטים. הלו, הגעתי למוקד בני עקיבא, שמעתי שיש אירוע גדול. איזה אירוע יש? מתי זה? איפה זה? אפשר לבוא? נציג הרועה, במה אני יכול לעזור? שמעתי שיש הכתרה אדירה. אפשר לבוא? בואי! איך אני אמורה להגיע? יוצאת בית, נכנסת מעלית, יורדת, נכנסת אותו, ובאה. איפה את גרה? אני גרה בכפר סבא. אני אוהב כפר סבא. כפר סבא סניף, כפר סבא רועה. אז מתי זה? ב-20 לשישי, הכתרה נדירה, תביאי את כל החברות שלך.